לפני קצת יותר מחודש נלקח לבית עולמו יהודי כל כך יקר, יהודה ברקן, זיכרונו לברכה. ואני מתרגש שאני אומר לכם את השם שלו. ושאלתם למה אני מתרגש שאני שומע את המנגינה הזאת. תכף, בעוד רגעים מספר, אני אחשוף לכם למה אני כל כך נרגש לשמוע את המנגינה הזאת. יהודה ברקן, אני יודע, היה שחקן, אומן, ותאמינו לי, אני לא מכיר אותו מהתחום הזה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לא להכיר אותו מהתחום של המשחק. ואני רוצה להגיד לכם, מי זה יהודה ברקן שלי? כן, כן, אני אומר לכם, יהודה ברקן שלי, אתם מתפלאים, מי זה יהודה ברקן שלי? אני אגיד לכם מי זה יהודה ברקן שלי. יהודה ברקן, כשאני בצעירותי, בחור צעיר, אני מדבר איתכם בלמעלה מ-20 שנה. אני בחור צעיר, והשיר הזה כל כך מלווה אותי, כל פעם שאני שומע את השיר הזה, השיר הזה, אופו, קוזק, הלב שלי מתמלא ברגש עצום. ולמה? ליהודה ברקן היה תוכנית ברדיו קול חי עם הרב יחזקאל שנפלד, תוכנית שנקראת חכמים בלילה. אתם יודעים, בתור בחור צעיר יש הרבה דברים לעשות, אבל יהודה ברקן הוא זה שהצליח להצמיד אותי לפרשת השבוע עם הסמרים. אולי חלק גדול מאהבתי, ואולי חלק גדול, אולי חלק גדול, אני לא יודע בדיוק למדוד חלקים, אבל חלק מזה שאתם שומעים אותי כרגע, ושאתם שומעים אותי אומר דברי תורה בכל מקום שלא יהיה, אם זה בשיעורים שלי, אם זה בהרצאות שלי, אם זה בחוגי בית שלי, כשאתם שומעים אותי אומר דברי תורה, חלק שייך ליהודה ברקן. ואני אסביר לכם גם למה. אני אסביר לכם למה. כחנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקן לו יסור ממנו. יש לכם ילדים קטנים, ואנחנו רוצים להעיב עליהם את התורה. זה מה שיהודה ברקן עשה. הוא לקח את התוכנית חכמים בלילה, ואני זוכר הרב יחזקאל שיינפלד, השם ישמרהו ויחייהו, להבדיל בין חיים לחיים. הוא היה שואל את השאלה, ואז יונתן, אתה שומע מה יהודה היה עושה? יהודה היה אומר, אני לא תלמיד חכם, אבל אני רוצה לנסות להביא, שים לב למילה, זו מילה של יהודה ברקן, את האינטרפטציה שלי לחידוש הזה. אני רוצה להביא. והוא היה עונה כל פעם תשובה, ואז היו מחכים למאזינים לעלות. ואז יהודה ברקן היה עונה לכל מאזין, והיית צריך להגיע ל-10, וגם מי שהיה עונה תשובה לא טובה, איך יהודה היה מעודד אותו? איך הוא היה אומר לו, טוב, לא הגעת ל-10, אבל 9+. ואז שהיית מגיע ל-10, שים לנו את השיר מההתחלה. כשהיית מגיע ל-10, יונתן, בבקשה, תשאיר בהתחלה. כן, כן, בדיוק ככה. ככה היה מתחיל התוכנית. חכמים בלילה, עם הרב יחזקאל שנפלד ויהודה ברקן. ואז הוא היה אומר, 10? ואז איך שהוא היה אומר את ה-10, הוא היה מביא את הפזמון של השיר הזה, של ההמשך. ואז הוא היה מבקש מהמאזין שעלה וענה את התשובה הנכונה, לשיר איתו ביחד את השיר הזה. אופ, קוזק, ככה, בהמשך של השיר. יאי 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 יאי, והיה מבקש בכל אחד לשיר, ואם היית שר היית מקבל פרס יותר גדול. היי די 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 יאי די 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 דם, היי די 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 דם, היי די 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 דם, אוי יוי יוי. ואני אומר לך, זה הכניס לי יונתן, זה הכניס לי חשק לדעת את פרשת שבוע. אני מיום ראשון, התוכנית הייתה כמדומני, אם אני זוכר נכון, רביעי בלילה, ואני מיום ראשון הייתי יושב פשוט בשעות של בין לבין, בין הסדרים, אני הייתי בחוץ צעיר, בין הסדרים בישיבה, הייתי פשוט לומד את פרשת השבוע, דבר שלא מגיעים אליו הרבה הרבה בחורי ישיבה, הייתי פשוט, מה קוראים, שניים מקרא, אחד תרגום, אבל הייתי יושב על המפרשים, הייתי יושב על הדברים, בשביל לדעת, לענות בתוכנית של חכמים בלילה. ו...
זה כל כך כל כך מילא אותי בידיעות בפרשת השבוע. כזה נעימות היה ליהודה ברקן. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי, יאי יאי יאי.